מדפסת תעשייתית שפיתחנו, שמיועדת להחליף משחטה. לשאלתך לפני כן, פה אנחנו טוענים את המדפסת הזו בתאי גזע, שאנחנו יודעים למיין לשריר ולשומן, והיא יודעת להדפיס טונות ביום. טונות? טונות של בשר מתורבת ביום. זה רק לשם ההמחשה, אתה תוכל לבחור את הסטייק שלך, והמדפסת תתחיל לשחרר סטייקים בקצב תעשייתי. סיריליון, אני לא יודע אם אתה אוהב יותר שומן או פחות שומן. כך באמצע. באמצע. view order, slide to print. ופה בעצם המדפסת מתחילה לייצר סטייקים. סטייק הולדר. סטייקים, הייחודיות פה היא שתאי הגזע נשארים חיים אחרי שהם מודפסים. סטייק יהיה מוכן בסביב הדקה. דקה? דקה. השלב פה הוא שווה ערך לשלב שבו הפרה נולדת בעצם. הפרה לוקח 2 עד שהיא נשחטת, היא מזהמת את העולם בתהליך. פה זה תהליך שהוא הרבה יותר קצר. בלי שטח, בלי מים ובלי בלי צואה. שטח, בלי מים, בלי חתימה פחמנית. בלי פלטות, בלי כלום. בלי פלטות ובלי כלום. איפה הסטייק? הסטייק עכשיו מודפס, ועכשיו אנחנו נעבור זה המקדונלדס של העתיד. כן, כן, זה המקדונלדס, זו הקצבייה והמשחטה של העתיד. פאסט פוד. וההפתעה פה בעצם, אנחנו משיקים היום גם את המדפסת הזו שהיא סמי תעשייתית, ובואו נעבור למדפסת השנייה, שזה השקה העולמית שלנו, שמדפיסה דג. פה זו מדפסת שמדפיסה מוצר שהוא מוכן לטיגון, מה שנקרא ready to cook. מכיל תאים אמיתיים, אנחנו מדפיסים בו בעצם פילה לוקוס. אין עוד חברה שיודעת לעשות דבר כזה. מכיל תאים אמיתיים, כ3 דקות להדפסה. לוקוס עם טקסטורה מורכבת. עכשיו נסגור אותה ונראה לכם כבר את זה מוכן. תן לה להדפיס, ככה זה נראה. ואנחנו נטעם את זה עוד רגע. פילה לוקוס מתורבת, שהודפס מבלי בעצם להשתמש בדג עצמו. זה מוכן עכשיו. פעם ראשונה בעולם שדבר כזה קורה. אני אומר ככה, עכשיו מה? טוב. אפשר להמשיך, זה טעים. אני חושב שזה